שלום, ברוכים הבאים, אני אלון, כתב החומרה של Gamers Pack, COIL, והיום אנחנו נעשה אנבוקסינג, או כמו שאנחנו קוראים לזה, בפנוכו, של לוחם שפה לידי, ה-Z490 ARMS Master, לבית גיגאבייט. פתיח, ואנחנו איתכם. ניגש לאנבוקסינג ובעצם נראה מה יש לנו בתוך הקופסה. דבר ראשון שאנחנו רואים שפותחים את הקופסה הוא בעצם הלוח בתוך מסגרת יחסית ממוגנת ובתוך שקית אנטיסטטית. תפקידה בעצם של השקית האנטיסטטית הוא להגן על הלוח מפני כל מיני הפרעות חשמליות שעלול להתקל בהן במהלך השינוע שלו, בין אם זה טיסה או מה שלא יהיה, מאז הייצור ועד שהוא מגיע ללקוח. אם אתם קצת, נגיע לזה אחר כך. דבר נוסף שיש פה בעצם סט מדבקות של ארוס, ממותגות, שבעצם מאפשרות לכם למתג את עצמכם ואוהבי ארוס. שים בצד. דבר נוסף הבא, לוגו של ארוס כמדבקה למארז שלכם, קטן, חמוד, יפה. הדבר הבא הוא דיסק דרייברים של הלוח M. חשיבותו היא בעצם בינונית, היום שאפשר למצוא הכל כבר באינטרנט, לא כזה דרמה. הדבר הבא הוא מדריך התקנה, אלו כאלה שבונים בעצם את המערכת שלהם לבד וצריכים עזרה או דברים כאלה אחרים בעצם בבנייה ולא בטוחים, זה לשולחן. דבר נוסף הוא מדריך המשתמש, מאפשר יש פה כל מיני תנאים נוספים על הלוח M שלכם, תקלות אופייניות, הסברים מעמיקים על ההרכבה ועל הביוס ודברים כאלה. לפני שניכנס לקבלים שמגיעים עם הלוח M, חשוב לומר שהלוח הזה הוא בעצם לוח פרימיום, ורוב הקבלים שאנחנו נראה פה עכשיו לא מגיעים עם לוחות טיפוסיים, אז הם קצת מיוחדים. ניתן לכל אחד עם הסבר קטן ונמשיך הלאה. דבר ראשון שמציעים פה הוא אנטנת Wi-Fi שמתחברת ל-IO Shield מאחורי הלוח M ובעצם מאפשרת לכם ללוש ב-Wi-Fi, תקן AX של אינטל, תקן מאוד מאוד מהיר, פי 5.5 מתקן AC המוכר, אנטנה אחת מאוד גדולה, מאוד מסיבית, מתחברת ללוח M פה. דבר הבא, מתאם G-Connector הוא בעצם המתאם של גיגאבייט, מאפשר בעצם שליטה על אלמנטי RGB כאלה ואחרים מהלוח. שני קבלי SATA, נראה את השני. יש לנו פה שני קבלי SATA נוספים, סך הכל 4 קבלי SATA. הדבר הבא הוא שני קבלים שהם בעצם מדחום טרמי, כלומר הצד האחד שלהם מתחבר ללוחם, הצד השני מדביקים אותו על משטח, לבחירתכם כל משטח, ובעצם מקבלים קריאה של טמפרטורה למשטח הזה, כמה הוא חם בעצם. ללוחם מגיע עצמו עם כל מיני חגשי טמפרטורה מובנים, אבל היות וזה לוחם שמיועד לכאלו מכם שמיועדים לעשות אוברקלוק וכנראה די רציני, יש נקודות שבהן אין חיישני חום, דוגמה אפילו מחוץ ללוח M, במקומות שתרצו שהלוח M ידע לדווח לכם, קיבלתם פה מארוס 2. הדבר הבא, שני קבלים של LED strips, מי שלכם שיש לו רצועות LEDים ורוצה לחבר אותם ללוח M, יש להם שני קבלים כאלה שאתם לעשות את זה בעזרתם. והקבל האחרון הוא קבל שבעצם מאפשר לכם למדוד רעש. הצד אחד שלו מתחבר ללוח ה-M שלנו והצד השני בעצם מודד עוצמת קול, כך שמי שמכם שחשוב לו עוצמת הרעש שנמצאת בסביבת הלוח M בתוך המארז או איכשהו לא תמקמו את זה, בעצם יכול למדוד את הרעש, לקבל דיווח בלוח M ובעצם בעזרת תוכנה להגביל את אותו רעש אם זה חשוב לכם. עד כאן הקבלים, ונעבור למיין איבנט, הלוח עצמו. נוציא אותו מכל שכבות ההגנה שלו בעצם, במסכית האנטיסטטית, ואחר כך נעבור להראות לכם בתקציב את כל החלקים. וואלה,
אז בעצם הדבר הראשון שאנחנו שמים לב אליו כשאנחנו ניגשים ללוח הוא בעצם התושבת. התושבת היא LGA 1200 של אינטל החדשה, תומכת במעבדי הדור העשירי שאוטוטו יוצאים. בנוסף יש לנו פה 4 חריצים לרם, כשהתמיכה היא עד 128 גיגה בייט של זיכרון רם בתדר מקסימלי של 4800 מגה הרץ, זה מטורף. בנוסף לכך היא נרצת למטה לאזור של הצ'יפסט עצמו, Z490, הכל מחוסק כשאתם רואים בבלוק קירור מאוד מאוד מסיבי. מה שכן ניתן לראות, אלה 3 חריצי PCIe, לצערי הרב אלו חריצי PCIe 3, לא חריצי PCIe 4 כמו שאפשר למצוא ב-X570 החדשים של AMD. למה? זאת שאלה טובה, אין לי תשובה טובה לתת. מתחת לבלוק הקירור המסיב הזה בעצם נמצאים פה גם 3 סלוטים לכונני SSD בתקן M2, כך שאם מישהו מכם קנה SSD שמגיע עם היטסינק משלו כמו SN750 של Western Digital שסיכרנו, בעצם אתם תצטרכו או לקנות את הגרסה בלי ההיטסינק או לקנות את הגרסה עם ההיטסינק ולפרק אותה, אבל זה פחות מומלץ, אנחנו לא משתפים פעולה עם זה. דבר הבא שבעצם אנחנו יכולים להתייחס אליו הוא כל האזור המסיבי הזה. בעצם אנחנו, מה שאנחנו רואים פה זה את כל מערך הקירור המטורף ששמו פה בגיגאבייט בשביל להגן על כל המייצבי מתח וכל הדברים שמובילים חשמל אל עבר CPU והרם. בעצם יש לנו פה 14 שלבים שונים, זה מטורף, זה מעולה, עם 90 אמפר שמסוגלים להעביר. כל זה מכוסה על ידי בלוקים, פאדים טרמיים עבים מהרגיל, בהחלט יכולת הובלה חום מטורפת. הם מובילים את החום אל עבר heat pipes מנחושת שנוגעים ישירות בפאדים עצמם ומעבירים את החום אל עבר סנפירי האלומיניום שאנחנו רואים כאן ומפזרים את החום הלאה אל מעבר למארז שלנו. על מה שכן ניתן לראות בנוסף זה את החיבור 24 פין הרגיל. חיזקו אותו פה, את כל החיבורים בגיגאבייט למקרה שאתם מחברים בחיבור 90 מעלות ואו כל חיבור אחר שעשוי בעצם להפעיל מאמץ על החיבור. מה שכן ניתן לראות פה שבניגוד ללוחות הם רבים, בניגוד לרוב במעשה, פה יש 2 חיבורי 8 פין. למה זה? בעצם אנחנו אומרים כשהמעבדים שכנראה יהיו פה ויעבור אוברקלוק מאוד מאוד מסיבי, אלו מעבדים שידרשו חשמל רב ולכן החיבור 8 פין בודד לא יעשה את העבודה ולכן יש פה חיבור נוסף. כאן בעצם נראה את ה-IO שילד המרשים מאוד והמסיבי מאוד שיש כאן, וכשנלך לפני שנעבור על ה-IO שילד נעבור אחורה נראה שבעצם גם הלוח מגיע מאחורה עם base plate שזה בעצם כמו ה-back plate של הכרטיסי מסך, אז גם כאן בלוחים יש לנו back plate מאוד מאוד גדולה שהיא גם מגנה על הלוח וגם בעצם מסייעת בפיזור של החום. נעבור ל-IO panel. נתחיל מלמטה, נעלה למעלה לאט לאט. 5 חיבורים של שמע, חיבורי אודיו רגילים, חיבור SPDIF ליציאה אופטית למי שצריך, חיבור אתרנט 2.5G, מהיר, רציני, 3 חיבורי USB 3.2 מהדור השני מהירים, חיבור USB Type-C, חיבור HDMI, 2 חיבורי USB 3.2 מהדור הראשון, 4 חיבורי USB 2 או 1.1, 2 חיבורי אנטנה ל-Wi-Fi בעצם, ואחרונים חביבים אלו בעצם 2 כפתורים שאלו מכם שמתעסקים בביוס, יכולים לראות שיש פה Clear CMOS בעצם לאפס את הביוס, וכפתור שני Q++ בעצם הפונקציה של הלוח שהיא כמו ה-Q-Flash שמאפשרת לכם להתקן ביוס גם ללא נוכחות של מעבד CPU או טיקים של RAM. בנוסף על כך, דבר אחרון שנציג כאן הוא בעצם הפאנל לאוברקלוקרים, הפאנל שמציג בעיות לפי קוד בעיה שתוכלו למצוא במדריך שמגיע עם הלוח M. זהו, זה הארוס Z490 מאסטר, לוח מדהים. אז עד כאן עם הבפנוכו שלנו להיום עם ה-Z490 הארוס מאסטר. מקווים שאהבתם, לייק, שייר, סאבסקרייב. אם יש לכם משהו שאתם רוצים לשתף אותנו או באופן כללי לומר, נשמח לשמוע את זה. אני הייתי אלון, תודה רבה.